בקור שומעים. כאן יונתן ועוד סרטון חדש. אז הסרטון הזה זה בעצם סרטון שבו אני מראה לכם איך אני משיג את אנג'לו, אוקיי? אז תסתכלו, הנה אנג'לו פה. אני מקליט, אני מדובב כאילו את מה שאני עושה. כן, אני פשוט מדובב את זה. אם אתם רוצים שאני אעלה סרטון, שאני מנסה להגיע למקום ראשון בארץ עם אנג'לו, אז תגיעו, לא למקום ראשון, לטופ 200 ומעלה, אז תגיבו לי, בסדר? אני שחקתי אותו עד לרמה 10, שזה הרמה כמעט הכי גבוהה. I am the drama! ראיתם? איזה מגניב זה? אנג'לו זה בעצם מישהו אנג'לו זה מוסקט, אתם יודעים מה זה מוסקט? מוסקט זה משהו מוזר, מוסקט זה אני לא יודע, זה יתוש. הוא רוצה להיות קופידון, איזה מוזר. אם אתם רוצים שאני אעלה עליו סרטון שבו אני מנסה להגיע איתו לטופ 200, שימו סאב ולייקים, מטרת לייקים